לסיום, הם מקסמו שם את כל מה שאפשר מהילדה היפה שלהם בר. הנה הענף החדש פורח. און רפאלי, האח הקטן הופך לשחקן, אז איך הוא? אורסית היה איתו הבוקר בחזרת הקריאה הראשונה. חיוך, 3, 2, 1. זה קצת סמלי אולי, מישהו פה בולט בראש שלם מעל כל החבורה שנעמדת לצילום קבוצתי ראשון. און רפאלי מצטרף לסדרה החדשה פול מון על חבורת ישראלים שנסעו לתאילנד ונתקעו שם. יחד איתו חן אמסלם, אלישע בנאי, מיכל ינאי וגם רוסלנה של אייל גולן. אבל אצל הרפאלים יש בגנים את העניין הזה של לגנוב את הפוקוס התקשורתי לכולם. רק שבסדרה צריך גם לשחק, וזה יהיה המבחן האמיתי. זה שלשולובסקי. מי? מה? מכוער הזה, נו. אתה מכיר אותו? בטח מכיר אותו, היה שם אצל זקס, מזמין הכל רק דייט. דייט קולה, דייט קורסון, דייט קפה. הייתי חושב לו בקבלה, כאילו דייט זין, לא שם לב. אין לי שאתה מתרגש קצת. אני מאוד מתרגש, לא קצת. הציעו לי המון פעמים, כמו שאתה יודע, לפני שהייתי קטן. לא היה לי מי יודע מהביטחון, לא עניין אותי בכלל כל הדבר הזה. פתאום עשיתי סוויץ'. אמרתי לנסה, למה לא? און בן 19, וכבר בגיל 7 הוא הסתובב מאחורי הקלעים בצילומי הטלנובלה פיקאפ, שבו כיכבה אחותו הגדולה. כמה? כלום. עשיתי משהו לא בסדר? ממש לא. מי הייתה בטלנובלה כזאת? אז ימי צילום ארוכים, למה אתה צוחק? זמן. אני זוכר את זה, כן. מה אתה זוכר? זה באמת ימים מאוד ארוכים, זה 4 פרקים ביום, זה עבודה לא קלה. גם אני עכשיו חווה את זה, מאוד קשה, אבל זה כיף. יש גם את העניין הזה של שם המשפחה המפורסם, כמו שלבר יזכירו לנצח את דיקפריו, שגרם לה להפוך למותג בינלאומי. לאון יש בר שבגללה בואו נודה, הוא כאן. מקשה שאתה אח של בר או של זה מקל? מפחיד קצת, אני לא אגיד שלא, אבל לא מייחס לזה חשיבות יותר מדי בגלל הייחוס המשפחתי, אני בשלי. גם רוסלנה התפרסמה בזכות בן הזוג אייל גולן, ומנסה לפרוס כנף גם בלעדיו. אני יכולה לדבר בשמי, בהתחלה שהיו מדברים כל הזמן ונכנסים לי לפרטיות, אז כן, זה קצת הציק לי, אבל אתה יודע, זה חלק מהעבודה, ונכנסים לזה, וזה בסדר. אני חושבת שאם הוא נבחר לתפקיד, זה בזכות עצמו, וכנראה שיש לו יכולות משחק מדהימות, וגם הוא חתיך. אני נראה לך הייתי צוחק על דבר כזה? וגם להיות בנאי זה תיק שמביא לך פרסום ותפקידים, אבל מדביק לך את קידומת הבן של לכל החיים. בתור אחד שהוא הבן של לכל דבר, גם של אמא וגם של אבא, אני חושב שבאמת בהתחלה זה נורא קשה, אבל אם אתה מחזיק בתוכך כישרון מסוים, אז אם הכישרון שלך עובד, אז אתה עובר את הדבר הזה די בקלות. און ישחק טינאג'ר בעייתי בן 15 שעושה צרות לאמא, אותה תשחק מיכל ינאי. לא משהו שהוא מכיר מהבית, הוא אומר. לא מבוסס על הסיפור שלך, כי אתה ביחסים מאוד טובים עם אמא. אנחנו, מה זאת אומרת? המשפחה הכי מלוכדת בעולם. 100 פרקים יהיו בסדרה היומית של הוט בידור ישראלי. און יזגזג בין השירות הצבאי באקה לבין בלונד פוטוגני, ואולי גם מטלות חדשות שצפויות במשפחה. למשל בייביסיטר לאחות שכבר בחודש מיני. אני אתן לה לנוח בבית. אמרת גם אתה מתחיל לעשות בייביסיטר. כן, כמובן. יש רעיון מעולה, אתה תבוא לעשות בייביסיטר על הילדים שלי. עוד תכף. בייביסיטר. תכניס לך בייביסיטר. מה קורה פה? אין לו מקום בשבילך. יש חוסר בבייביסיטר. שמת לב שנהיה לו כזה דיבור כזה של זה? סיימנו כאן, נחזור על